פרשת השבוע, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שמיני שנת תשע"ג, היא הפרשה שבאה לאחר חג הפסח שעבר עלינו ועל כל ישראל לטובה. למרות שבדרך כלל בשבתות שלאחר חג הפסח אנחנו עדיין עוסקים בעניינים הקשורים לפסח, כמו שנאמר בפסוק ישרו חג באבותים על קרנות המזבח, אנחנו עדיין מחוברים אל קדושת החג, וידוע לכולם שחג הפסח בנוי על פסח, הוא בנוי על הפה שסח, ולפה ישנם שני חלקים. חלק אחד הוא הפה של האוכל, זה הצד של המאכלים, והחלק השני הוא הצד של הדיבור. והחלוקה היא של פה וסך. הפה הוא צד האכילה והסך הוא צד הדיבור. פרשת שמיני עוסקת בנושא מאכלות האסורות, ופרשת תזריע מצורע עוסקת בנושא דיבור. אלה שני החלקים שישנם בשני הפרשיות שבאות לאחר חג הפסח. והזכרנו כבר לא אחת את דברי רבי צדוק הכהן מלובלין, שכותב שלכן שני הפרשות האלה באות לאחר חג הפסח, כי הן משלימות את עניין יציאת מצרים. אנחנו אומרים בכל יום בתפילת שחרית, אנוכי השם אלוקיך המעלך מארץ מצרים, הרחב פיך ועמלהו. הפה של האדם מתרחב לאחר יציאת מצרים, כי היציאת מצרים באה כתוצאה מעניין הרחבת הפה, מאחר שכל העניין של ליל הסדר, יזכור לכולם, עוסק בענייני הפה. גם עניין האכילה של מצה, מרור, שתיית ארבע כוסות, זה הצד של האכילה, זה הצד שנקרא בשם ושת. וישנו דבר נוסף שנקרא קנה, שבו הדיבור, ובו סיפרנו את כל סיפורי יציאת מצרים, ולכן שני החלקים האלה, הקנה והוושת, הם החלקים המשלימים את כל עניין יציאת מצרים. וכפי שכותב אבני יששכר בתחילת המאמרים שלו על חודש ניסן, שפעמיים פה רמוז בחודש ניסן. ניסן בגימטריה 170, 170 זה פעמיים פה, משום שבצווארו של אדם ישנם שתי צינורות, הקנה והוושת, הם שתי פיות, והפיות הללו נקראים בשם סימנים, משום שהצינורות האלה מסמנים מי נמצא כאן, מי האדם שנמצא כאן, מה הוא מכניס לפה ומה הוא מוציא מהפה. פרשת שמיני זה פרשת מאכלות האסורות, מה האדם מכניס לפה, ופרשת תזריע מצורע שבאים לאחר מכן אל הפרשיות שעוסקות מה אדם מוציא מהפה. אנחנו היום בעזרת השם בסייעתא דשמיא לא נעסוק בנושא מאכלות האסורות, למרות שזה היה מתבקש לדבר על נושא האכילה, אלא נקדיש את השיעור לנושא הסתלקותם של נדב ואביהו. זה הנושא שאנחנו נעסוק בו בסייעתא דשמיא, אבל קודם לכן נקרא את הפסוקים בתחילת פרק י'. אומרת התורה, ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו, ויתנו בהם אש, וישימו עליה קטורת, ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני השם, ותאכל אותם, וימותו לפני השם. ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר השם לאמור, בקרובה יקדש, ועל פני כל העם יכבד, וידום אהרון. נדב ואביהו ביום השמיני למילואים, זה הפרשה פותחת, ויהי ביום השמיני, אומרת התורה, לקחו קטורת, ועל הקטורת הם שמו אש זרה, לא אש שהייתה בקודשים קודם לכן, אשר לא ציווה אותם. הם לא שאלו לא את משה ולא את אהרון אם מותר לעשות את זה או אסור לעשות את זה, הם עשו. ותצא אש מלפני השם, ותאכל אותם, וימותו לפני השם. זה הפסוקים שאנחנו בעזרת השם רוצים להרחיב בהם. לפני שנתחיל לדבר על נדב ואביהו, הייתי רוצה להקדים הקדמה, וההקדמה הזאת מתבקשת.
לפני שעומדים לדבר על שני בני האדם שבעצם היו אמורים להניג את עם ישראל לאחר פטירת משה ואהרון. חז"ל בגמרא במסכת שבת אומרים, אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, ואם ראשונים כבני אדם אנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר ורב חנינא בן דוסא. אין לנו שום השגה בדורות הראשונים. הפער שלנו כלפי הדורות הראשונים כמוהו כפער שבין מלאך לבן אדם. אין לנו שום דיבור, אין לה שום הבנה במי מדובר. כשאני מדבר על נדב ואביהו, נדב ואביהו עליהם נאמר, כשהקדוש ברוך הוא מונה את מניין האנשים שיעלו להר סיני, מונה הקדוש ברוך הוא 74 אנשים שיעלו להר סיני. אומרת התורה, ואל משה אמר, עלה אל השם אתה ואהרון, נדב ואביהו ו70 מזקני ישראל. אלה האנשים שמותרים לעלות להר. הסדר הוא משה, אהרון, נדב ואביהו. אלעזר ואיתמר לא מופיעים כאן ברשימה. אין ברשימה את אלעזר ואיתמר. שמות האנשים שהקדוש ברוך הוא קבע בהיררכיה של עם ישראל זה משה, אהרון, נדב ואביהו. הספר באר משה של האדמור מאושרוב, הוא מנסה לחבר בין אהרון לנדב ואביהו, שאהרון ונדב ואביהו היו יחידה אחת. משה היה מחיצה לעצמו, כי משה היה גדול מאהרון במעלת הנבואה, אבל אהרון ונדב ואביהו, הוא מנסה לחבר אותם ביחד. מי שירצה יען שם בפנים את החשבון הנפלא שלו. מה פירוש הדבר? הם הביאו אש זרה. אז מי שיפתח חז"לים במדרשי חז"ל, בגמרות, ימצא שחז"ל מונים למעלה מ10 הסברים מה פירוש הדבר אש זרה. האם פירוש הדבר שהם נכנסו בלי מעיל? האם פירוש הדבר שהם נכנסו בלי רחיצת ידיים ורגליים? האם פירוש הדבר שהם הורו הלכה בפני משה רבם? האם פירוש הדבר שהם לא נשאו נשים? האם פירוש הדבר, חז"ל מונים דעות על גבי דעות, הורו הלכה בפני משה. תפתחו מדרש רבה כאן בפרשת השבוע, למעלה מ10 דעות שחז"ל מביאים, למרות שבעל הטורים מביא פה 6, אבל מי שירצה במדרשי חז"ל ימצא עוד כפול מהמספר הזה דעות, מה פירוש הדבר אש זרה, למרות שחלק מהמפרשים מיד לוקחים את מה שנאמר לאהרון מיד לאחר מכן, יין ושחר על תשת, אומרים חז"ל, מה פתאום הוא מזהיר אותו עכשיו על שתיית יין? ללמדך שהם נכנסו שטויי יין. מה פירוש הדבר שטויי יין? האם אפשר להבין את הדברים כפשוטם, שנדב ואביהו פתאום שטו יין? ודאי שהדברים לא כפשוטם. מי שרוצה, בשנים עברו עסקנו פעם בנושא של שטויי יין, ודיברנו על כך בהרחבה גדולה. רציתי לקחת דברי חז"ל קדושים שמופיעים בגמרא במסכת סנהדרין בדף נ"ב, ולנסות קצת לרומם את מעמד חנוכת המקדש או חנוכת המשכן בפטירתם של נדב ואביהו. הגמרא במסכת סנהדרין בדף נ"ב אומרת, וכבר היו משה ואהרון מהלכים בדרך, ונדב ואביהו מהלכים אחריהם, וכל ישראל אחריהם. אמר לו נדב לאביהו, אימתי ימותו שני זקנים הללו, ואני ואתה ננהיג את הדור. אמר להם הקדוש ברוך הוא, נראה מי קובר את מי. דברי חז"ל בגמרא במסכת סנהדרין, כל מי שקורא אותם שואל את עצמו, הייתכן דבר כזה? נדב ואביהו הולכים אחרי משה ואהרון ואומרים, מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה ננהיג? אז אם היו מדברים פה בבני אדם פשוטים, שהכוונה שלהם לרשת את ההנהגה, הייתי אומר אולי הדברים כך. אבל אם אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו מי עולה להר סיני, הוא מונה את נדב ואביהו צמודים למשה ואהרון, אנחנו מבינים שלא מדובר כאן באנשים פשוטים. מדובר כאן באנשים שהקדוש ברוך הוא קבע שהם מתחת למשה ואהרון. איך אפשר להבין את היסוד הזה שאמרו, נדב אמר לאביהו, מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה ננהיג את הדור? החידו בפתח עיניים במסכת סנהדרין מביא מדרש, כשראה איוב מיתת שני בני אהרון, אמר איוב, לזאת יחרד ליבי. שואל אחידו בפתח עיניים, מה הקשר של איוב לנושא של נדב ואביהו?
אומר אחידו בפתח עיניים, כתוב בגמרא במסכת סוטה בדף י' שלושה היו באותה עצה לזרוק את הילדים לתוך היאור. נותן העצה היה בלעם. בלעם נתן את העצה. יתרו ברח. ואיוב שתק. כך כתוב בחז"ל. אמר איוב, אני לכאורה לא עשיתי שום דבר. בלעם נתן את העצה לזרוק את הילדים ליאור. לא עשיתי כלום. אני שתקתי. יתרו ברח, אומרים חז"ל, קיבל את השכר שלו. אבל איוב שתק, נידון בייסורים. שואל אחידו, למה? אומר אחידו, כששמע מה קרה לבני אהרון, אמר איוב, לזאת יחרד ליבי. אומר אחידה בפתח עיניים, דבר נפלא ביותר. הגמרא אומרת, שאמר נדב לאביהו, מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה ננהיג את הדור. אביהו לא אמר כלום. אביהו רק שמע ושתק. שאל איוב את עצמו, אם אביהו שתק, למה מגיע לו עונש? נדב אמר לאביהו, מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה ננהיג. אז מה פתאום אביהו מת? נדב אמר, והקדוש ברוך הוא העניש גם את אביהו, אם זאת הסיבה שמתו, גם אביהו לא הוציא מילה מהפה. יוצא מכאן שהקדוש ברוך הוא העניש את אביהו גם על זה שהוא שתק. אמר איוב, אני חשבתי כל הזמן שאם אני הייתי בעצה של בלעם הרשע להשליך את הילדים ליאור וישבתי בשקט, לא יקרה לכלום. אם אני רואה שגם מי שיושב בשקט ולא מגיב, מת, לזאת יחרד ליבי. כך אומר אחידו, שבגלל הגמרא הזאת התעורר איוב לחשוש מי יודע מה הולך להיות לו. עד כאן דברי אחידו. דרך אגב, הבס הלוי אומר תשובה שאיוב נידון בייסורים כתוצאה מזה. כי איוב אמר, מה יעזור לי אם אני אגיד לפרעה שאני לא מזכיר? יעזור לי משהו? לא יעזור לי שום דבר. אמר הקדוש ברוך הוא, בוא תראה, אני אביא עליך ייסורים. מה אתה צועק? אתה חושב שאם יש לך ייסורים אתה צועק, אז זה עוזר משהו שיפסיק הכאבים? זה לא עוזר, אז למה אתה צועק? אם כועס צועקים, אומר הבס הלוי, רצה הקדוש ברוך הוא להראות, אם באמת היה כואב לך שזורקים את הילדים ליאור, היית צועק, גם אם זה לא יעזור שום דבר. לכן הקדוש ברוך הוא העניש אותו בייסורים. כך אומר הבס הלוי. ישנו ספר שנקרא שוט מים חיים, ובסופו יש קונטרס, שנקרא קונטרס אוצרות חיים. הספר הזה מביא רבי חיים הכהן רפפורט, ביאור על דברי הגמרא, שמופיעה במסכת סנהדרין בדף נ"ב. מי שרצה לראות את הקטע הזה יכול למצוא את זה גם בספר כמוצא שלל רב על פרשת השבוע, והייתי רוצה להשתמש ברעיון שלו עם כמה וכמה תוספות. בראש ובראשונה כותב הרב רפפורט, כל רצונם של הצדיקים שיתקדש שם שמיים על ידם. וחז"ל אומרים שהצדיקים מעוניינים או לקדש שם שמיים או שיתקדש שם שמיים על גבם, או באמצעות המעשה שלהם יתקדש שם שמיים, או שעל גבם יתקדש שם שמיים. המקום הראשון שמצאנו את זה היה אצל רבי עקיבא. זה לא המקום הראשון, אלא זה המקום המפורסם. אומרת הגמרא במסכת ברכות, כשסרקו את בשרו של רבי עקיבא ממסרקות של ברזל, קרא רבי עקיבא קריאת שמע. אמרו לו תלמידיו, רבנו, עד כאן? אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, בכל נפשך אפילו נוטל את נשמתך, אמרתי מתי יבוא לידי ואקיימנו, עכשיו שבא לידי לא אקיימנו. אמר רבי עקיבא, כל לילה וכל בוקר שאני מקיים את מצוות קריאת שמע, ואני אומר ובכל נפשך אפילו נוטל את נפשך, אני מדמיין לעצמי שהורגים אותי. אני מדמיין לעצמי שאני אומר לפני כיתת יורים ואומרים להשתחוות עבודה זרה, או שאני יורה בך ויורים. דמיינתי לעצמי שסורקים את בשרי במסרקות של ברזל. עכשיו שזה בא לידי, כל החיים שלי אני עושה טירונות. עכשיו הגיע המבצע, זה הרגע. עכשיו שבא לידי לא הקיימנה. צדיקים הרגע שמחכים לו, שיתקדש שם שמיים על ידם. רבותיי, אני חושב לומר כאן יסוד, שהוא יסוד שמתלבש כל כך טוב על הרעיון הנפלא הזה, בדברים ששמעתי מפי הרב שח זכר צדיק לברכה, באחד מהפתיחה לירחי קלה בישיבת פונביץ'. הרב שח הביא את הדברים שכתובים בדברים רבה פרשה י' שם מדבר המדרש על הסתלקותו של משה רבינו. משה רבינו עומד להסתלק מן העולם, והקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, הגיע זמנך להסתלק. אז בהתחלה משה רבינו הוגה ואמר, אני לא יוצא מכאן, והקדוש ברוך הוא אמר לו, תדע לך שאם אתה לא יוצא מכאן כי אתה רוצה להיכנס לארץ ישראל, אם יש שעברנה, אין סלחנה,
ומשה רבינו אמר, עדיף שתסלח לעם ישראל על חטא העגל ואני לא אכנס. והקדוש ברוך הוא אומר לו, הגיע הרגע שאתה צריך להחזיר את נשמתך ליוצרך. מבקש משה רבינו בקשה מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תשאיר אותי בעולם הזה, נקרא את המדרש בפנים. אמר לו למשה, ריבונו של עולם, אם אין אתה מכניס אותי לארץ ישראל, ואתה רוצה שאני אסתלק מן העולם, הנח אותי כחיות השדה, שהם אוכלים עשב ושותים מים, ותהה נפשי כאחת מהם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך, אין מה לדבר. אמר לפניו, ריבונו של עולם, הנח אותי בעולם, כאוף הזה, שהוא פורח בכל ארבע רוחות העולם, ומלקט מזונו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך. שאל הרב שך, אני לא מבין, כל העבודה שלנו כאן בעולם הזה, כדי להגיע לרגע הנכסף בעולם הבא, שצדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיב השכינה ויחלקנו עמהם. מה אנחנו מחכים? כל העולם הזה הוא הכנה לקראת העולם הזה. התקן עצמך בפרוסדור לפני שתיכנס את רקלין. משה רבינו מסתלק מן העולם. מה השלב הבא? הולך לשבת ליד אברהם, יצחק, יעקב, השבטים הקדושים ואחרי משה רבינו. משה רבינו עומד להסתלק, אומר לו שאתה תעשה טובה, תשאיר אותי פה, בתור מה? בתור סוס פוני. בשביל מה סוס פוני? תעלה למעלה, אתה יושב ליד הקדוש ברוך הוא, מה יצא לך? תהיה חמור, בשביל מה? ריבונו של עולם, תעשה טובה, תשאיר אותי פה בתור דוכיפת. בשביל מה דוכיפת? אתה מסתלק מן העולם, אתה יושב ליד הקדוש ברוך הוא, תשאיר אותי פה בשביל ציפור, בשביל מה? אמר הרב שך דבר נורא, צדיקים רוצים דבר אחד, שיתקדש שם שמיים על ידם. אם אני יושב ליד הקדוש ברוך הוא בגן עדן, שאל משה רבינו, מה יהיה לקדוש ברוך הוא מזה? יהיה לי מזה, לא לקדוש ברוך הוא. משה רבינו אמר, ריבונו של עולם, אני רוצה דבר אחד, שיתקדש שם שמיים על ידי. אם אני למעלה, מה יקידו שם שמיים? אני יהנה. מה ריבונו של עולם יהנה מזה? אם אני אהיה ציפור, ואני אהיה ציפור יפה, יכול להיות שאני אעוף מעל בני ברק, ואז יבוא מישהו ויגיד, אה, ריבונו של עולם, איזה יופי של ציפורים עשית בעולם הזה. ואז יתקדש שם שמיים בעולם, כי יהודי יזכיר את השם שלך, ובהזכרת השם שלך יתעלה ויתרומם שמך בעולם. אם אדם יראה בהמה ויגיד, אה, הבהמה הזאת אני רוכב עליה, איזה נס שהקדוש ברוך הוא עשה בהמות שאפשר לרכוב עליהם. יתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, וזה מה שאני חפץ. כל רצוני שיתקדש שמך בעולם, אם אני יושב לידך, מה יהיה לך מזה? לי יהיה מזה. אבל אני רוצה שיתקדש שמך בעולם, כי זה רצונו של כל משה רבינו בעולם, וזה רצונו של כל צדיק וצדיק, או לקדש שם שמיים, או שיתקדש על גבו שם שמיים. ישבתי וחשבתי דבר נורא. כל מי שקורא את מדרשי חז"ל בסיום פרשת וזאת הברכה על ההסתלקות של משה רבינו, רואה איזה נהרות של דמעות הוריד משה רבינו לפני שהוא מסתלק מן העולם. הוא מבקש להישאר בעולם הזה. איזה מסע ומתן מתנהל בין הגוף לנשמה של משה רבינו, אם הנשמה תעזוב את העולם הזה או לא. משה רבינו אומר, תשאיר אותי בתור ציפור, תשאיר אותי בתור בהמה, אני רוצה לקדש שם שמיים. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, תדע לך שעתיד הבית להתקדש, בכבודה, במי יתקדש? הקדוש ברוך הוא לא גילה לו, אבל דע לך ונקדש בכבודי. דע לך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, עתיד היום של חנוכת המשכן, אחד מהגדולים והקרובים ביותר שלי ילכו. אומר משה לאהרון, תדע לך, או אני או אתה הולכים מהעולם הזה. לא מצאנו שמשה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אתה לוקח אותי ביום ראש חודש ניסן, בבקשה תעשה אותי ציפור. בבקשה תעשה אותי בהמה. למה הוא לא מבקש? כי כל רצונו לקדש שם שמיים, אם אני מת בראש חודש ניסן בזמן חנוכת המשכן, אני לא צריך להיות ציפור. טוב לי, כי יתקדש שם שמיים ונקדש בכבודי. כל הייעוד והמטרה שלי בעולם לקדש שם שמיים התקיימה בזה שאני אמות בזמן חנוכת המשכן. משה רבינו לא מבקש עכשיו להיות ציפור ולא מבקש להיות בהמה. משה רבינו מבקש בקשה אחת, הלוואי ויתקדש שם שמיים על ידי. אם אני אמות בצורה הזאת, שיתקדש הבית על ידי או על ידי אהרון, אני לא צריך יותר שום דבר. המטרה שלי היא אחת, לקדש שם שמיים. אם ונקדש בכבודי יהיה כתוצאה מזה, לא חסר לי יותר כלום. אומר הרב רפפורט בספר שלו,
ששמעו נדב ואביהו שעתיד הבית להתקדש או על ידי משה או על ידי אהרון, אמרו אחד לשני, מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה ננהיג? לא מהבחינה שאני ואתה ננהיג כי הם רוצים להנהיג את עם ישראל, אני ואתה ננהיג ואז אנחנו גם נזכה למות על קידוש השם בדיוק כמו הגדולים. כמו שהקדוש ברוך הוא לוקח הגדולים ועל ידי זה שהוא לוקח אותם שמו מתגדל ומתקדש בעולם, כשאנחנו ננהיג אנחנו גם נמות בצורה הזאת. כדאי לנו להיות מנהיגי הדור שהקדוש ברוך הוא יתגדל ויתקדש שמו בעולם בזה שאנחנו מסתלקים על ידי גדולי דור. ולזה ביקשו נדב ואביהו להסתלק דווקא ברגע הזה. אומר, אלה הדברים שאומר הרב רפפורט בספר שלו. אם אלה הדברים רבותיי נוכל להבין יסוד נפלא. הקדוש ברוך הוא בחר בנדב ואביהו לקחת לא את אהרון ולא את משה. הוא בחר לקחת את נדב ואביהו, אמר משה, דע לך, אם הקדוש ברוך הוא בחר אותם, סימן שהם גדולים ממני וממך, ומשה רבינו לא אומר דברי נחמה. אמר משה, והדברים הם מבוארים, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ונקדש בכבודי, יביאו אש זרה, לא יביאו אש זרה, אחד מכם ילך. הקדוש ברוך הוא בחר בשניים ביחד, כנגד משה ואהרון, הסתלקו שניהם כי הם שקולים כנגד משה ואהרון. לקח אותם הקדוש ברוך הוא ביום הזה, אומר משה לאהרון, דע לך, הם גדולים ממני וממך. תדע לך שבהסתלקות הזאת הם גדולים, בזה קוים ונקדש בכבודי, הם זכו. אומר אברהם רפפורט בספר, אבל גם משה ואהרון זכו שבפטירתם מתקדש שם שמיים. למה? כי משה ואהרון הסתלקו מהעולם על חטא מי מריבה. על חטא מי מריבה אומר הקדוש ברוך הוא, הם המי מריבה אשר רבו בני ישראל ויקדש בם. הקדוש ברוך הוא התעלה בזה שהצדיקים הסתלקו על חטא מי מריבה. אהרון לא עשה שום דבר בחטא מי מריבה. אהרון עמד מן הצד. הקדוש ברוך הוא אמר למשה ואהרון לקחת את המקל ולכת לדבר אל הסלע. מי שעשה את זה משה, אהרון עמד מן הצד. אהרון לא בא בתלונות לקדוש ברוך הוא, רגע, למה מגיע לי למות? הוא לא אמר שום מילה. ועל זה שיבח אותו משה רבינו בפרשת וזאת הברכה, וללוי אמר, תומך ואורך לאיש חסידך, אשר ניסיתו במסע, תריבהו על מי מריבה. במי מריבה, הקדוש ברוך הוא ניסה אותו אם הוא יגיב או לא, ואהרון לא אמר שום דבר. אהרון נשאר באמונה כמו וידום אהרון, כמו כאן. הקדוש ברוך הוא לקח אותם בעולם הזה בקידוש שם שמיים, הם זכו ונתקדש שם שמיים על ידם. אם ככה, מתי ימותו שני זקנים הללו, ואני ואתה ננהיג את הדור, אין הדברים כפשוטם, מתי נרעש אותם ואנחנו ננהיג? מתי אנחנו נזכה שיתקדש שם שמיים על ידינו, והם אכן זכו? ישנו ביור נוסף בקו הזה, שמופיע בספר באר יוסף לרבי יוסף סלנט. בא הרב סלנט ומסביר ביור נוסף, והביור שלו גם נקדים כמה הקדמות, כדי להסביר מה מונח כאן. הגמרא במסכת ערכין בדף י"ז אומרת הגמרא על הפסוק, זה דור דורשיו מבקשי פניך יעקב סלע. אומרים חז"ל מחלוקת, פליגי בא רבי יהודה נשיאה ורבנן, חד אמר דור לפי הפרנס וחד אמר פרנס לפי דורו. פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא שם נשמות בדור מסוים ושם עליהם גדולי ישראל שיתאימו לאותו דור. לא שמים נשמות שלא מתאימות לדור. בדור של הרמב״ם יש דורות שיש נשמות שמתאימים לדורו של הרמב״ם. בדור של התנאים יש נשמות שמתאימות לדור של התנאים. לדור של הבית יוסף יש דור של נשמות שמתאימות לבית יוסף. בדור שלנו מתאים הנשמות למה שיש בדור הזה. אנחנו אומרים את זה בתפילת יום הכיפורים. אלוקי, עד שלא נוצרתי, איני כדאי. אם לא נוצרתי בדור הקודם, לא הייתי ראוי להיות שם. אם הייתי ראוי להיות בדורו של הגרו, הייתי בדורו של הגרו. אם הייתי ראוי להיות בדורו של הבעל שם טוב, הייתי בדורו של הבעל שם טוב. אם הייתי ראוי להיות בדורו של דוד המלך, הייתי שם. אם אני נמצא בדור הזה, כי אני מתאים לדור הזה, הנשמה שלי מתאימה לדור הזה. מה פירוש הדבר? דור לפי הפרנס ופרנס לפי הדור. הקדוש ברוך הוא מעמיד את הגדולים של הדור שיתאימו לדור. הגדול של הדור מתאים לדור הזה, והגדול של הדור שעבר מתאים לדור שעבר. אי אפשר להחליף נשמות ולהגיד הנשמה הזאת מתאימה לדורות שעברו. כל דור יש לה את
את התכונות שלו, את המנהיגים שלו, ואת הדברים הראויים לאותו דור. אומרים לנו חז"ל, דע לך, כשדור מתרומם, גדולי ישראל מתרוממים איתו. כשגדולי ישראל מתרוממים, הם מרוממים איתם את הדור. נביא מזה דבר נפלא שהגמרא מביאה במסכת מנחות, בסוף המסכת, קופתת עמוד ב'. אמר רבי יהושע בן פרחיה, רבי יהושע בן פרחיה מונה להיות נשיא ישראל. לפני שהוא מונה להיות נשיא, אמר רבי יהושע בן פרחיה, בתחילה, כל האומר לי עלה, אני קופתו לפני הרי. אנשים שדחפו אותי אמרו, לך, נותנים לך נשיאות, תיקח את זה. כל מי שאמר לי, תיקח את זה, רציתי לקשור אותו לפני הרי שיוכל אותו. היום הוא אומר, מי שאומר לי לרדת מהנשיאות ולתת את זה למישהו אחר, קומקום של חמי אני אשופך לו על הראש. מה קרה? מה קרה? למה הוא לא רצה ומה עכשיו הוא רוצה? התשובה פשוטה מאוד. כל מנהיג שמקבל הנהגה של דור, מקבל סייעתא דשמיא ששום אדם לא זוכה לזה. מה שהוא זוכה ללמוד ברגיל ביומיים, הוא זוכה בהנהגה ללמוד בשעתיים. כי הקדוש ברוך הוא יודע כמה הוא עסוק בצורכי הדור. אז מה הוא עושה? נותן לו כוחות עצומים שהוא עולה וסוחב את כל הדור אחריו. אומר רבי יהושע בן פרחיה, לא ידעתי איזה כוחות רוחניים מקבל מנהיג. עכשיו שאני יודע איזה מנוע של צמיחה קיבלתי כשהפכתי להיות נשיא ישראל, מי שאומר לי לרדת ולאבד את זה, אני שופך עליו קומקום של חמין. כי אם אני מתרומם כל הדור אחריי, ואם הדור מתרומם הוא מרומם אותי. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, גמרא במסכת ברכות דף למד ב', ויאמר השם אל משה, לך רד כי שיחת עמך. אומרת הגמרא, רד מגדולתך, כלום נתתי לך גדולה אלא בשביל ישראל. עכשיו ישראל חתול, למה לך גדולה? כל הגדולה שנתתי לך בשבילה, בשביל ישראל. עכשיו שהם חתול, למה אתה צריך את הגדולה? לך רד כי שיחת עמך. אומרים חז"ל במחילתא, צא ואמור להם דברי כיבושין, בשבילכם מדבר עמי, שכן מצינו שכולם את חטא שנה שהיו ישראל מנודים, לא היה מדבר עם משה, שנאמר, והיא כאשר תמו כל אנשי המלחמה למות, וידבר השם אליי. יוצא שכל זמן שעם ישראל היו בנידוי, הקדוש ברוך הוא גם לא נגלה למשה רבינו. יוצא שדור לפי פרנס, פרנס לפי הדור. אומר רבי יוסף לרבי יוסף סלנט, אין לא היה ולא יהיה דור כדור המדבר. דברי הזוהר בפרשת שלח. הדור הזה נקרא דרדה, זה השם שלו. דרדה, דור דעה, זה השם שלו. כותב הזוהר בפרשת שלח, ודאי קודשו בריחו באי להשתפחה בדרה דמדברה. דלוהה ובעלמה דרה אילה כדרדה. ולא יהיה דייתם על כדמשיכה. אין לא היה ולא יהיה, כותב הזוהר, כדור המדבר. עד בואו של משיח לא יהיה דור כזה. אם ככה יוצא שעם ישראל בדור המדבר היו בפסגות עילאיות. מי שזוכר דיברנו פעם שהדור הזה, כך אומר רב אבא בר חנה, שאותו ישמעאלי הראה לי את מתי המדבר, ומתי המדבר שכבו על הגב והעיניים שלהם היו כלפי מעלה, הם היו נראים כשיקורים. שואל המהר"ל, בטח הם על הגב, כל המתים על הגב. קבורת חמור זה אם זה הפוך. מה, ראיתי אותם שוכבים על הגב? בטח שוכבים על הגב, אלא מה? אומר המהר"ל, לא סתם שוכבים על הגב. הוא ראה אותם מתבוננים כלפי מעלה. עיניהם נשואות כל הזמן לקדוש ברוך הוא. זה היה דור הדעה, זה דור המדבר. 40 שנה עקוד בדור, אומר בכוזרי, ב-40 שנה 10 חטאים, זה היה כל החטאים שלהם. 10 פעמים, והנשאו אותי 10 פעמים, 40 שנה 10 ניסיונות, בסך הכל 10 ניסיונות. זה דור דעה ב-40 שנה. נכון שכל ניסיון הוא ניסיון, אבל ב-40 שנה 10 ניסיונות. זה המעלה של דור המדבר. אומר הבאר יוסף לרבי יוסף סלנט, עכשיו תבין טוב מאוד. אם דור לפי פרנס הוא פרנס לפי הדור, ברגע שמנהיג מקבל הנהגה על דור כמו דור המדבר, ההתעלות הרוחנית שלו היא ברגע הוא מתעלה לפסגות עילאיות. הוא מגיע לפסגות רוחניות שאין לתאר ואין לשער, כמו שאמר רבי יהושע בן פרחיה, היום מי שאומר לי לרדת, קומקום של חמין אני שופך עליו. יוצא שראו נדב ואביהו לאיזה פסגות הגיעו משה ואהרון, בהנהגה של עם ישראל ב-40 שנה, אמרו, מתי ימותו שני זקנים הללו? ואני ואתה נזכה להניג, לא בגלל שהם חיכו שאבא שלהם ימות,
אפילו הפשוט שבעם ישראל לא מוציא כזה מילה מהפה. בוא נראה מתי אבא שלי ימות, רחמנא ליצלן. מתי ימותו שני זקנים הללו, ואני ואתה נזכה להניג את עם ישראל. אם אנחנו נזכה להניג אותם, נתרומם לפסגות רוחניות שאין לתאר ואין לשער. כל השאיפות שלהם, של האנשים האלה, היה רק להתעלות ברוחניות. אומר הבר יוסף, רק יש בעיה אחת. הבעיה היא שהנוסח של הדיבור היה נוסח שהקדוש ברוך הוא הקפיד עליו. אומר הבר יוסף, הכל בסדר, אבל דבר אחד, לא היה ניחה למראיו דני מהחי על משה ואהרון. הנוסח שהם התבטאו, מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה נניג, על זה הייתה הקפידה של הקדוש ברוך הוא, על המילים, לא על הרצון. רבותיי, לפני שאני רוצה לדבר על נדב ואביהו, אני רק רוצה קצת לרומם את המושג הזה של נדב ואביהו. אם היה כאן חטא, אם היה כאן חטא, כל אחד שואל את עצמו שאלה. הזוהר הקדוש כותב בעוד שלוש פרשיות בפרשת אחרמות, כותב הזוהר, דע לך שכל אדם שמצטער או מוריד דמעות על פטירתם של נדב ואביהו בעת שקוראים את הפרשה ביום הכיפורים, הלשון שלו, וכל המסתער על אובדן דצדיקאיה או אחי דימין עליו, או מוריד דמעות עליהם, הקדוש ברוך הוא מכריז עלי ואומר, ושר אבונך וחטאתך תכופר, ולא עוד, דלא ימותון בנוי ביומוי, ועליו כתיב ירא זרע יאריך ימים. הבטחה של הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי הראי"ה מאמנא. אומר הזוהר הקדוש, אדם ששומע את קריאת התורה ביום הכיפורים, אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו, ומוריד דמעות על הפטירה שלהם, מוריד דמעות, אומר הזוהר, מה הוא זוכה? הוא זוכה שהקדוש ברוך הוא מכריז עליו ואומר, ושר אבונך וחטאתך תכופר, הבטחה של הזוהר. לא ימותו בניו בחייו, הבטחה של הזוהר. ולא רק זה, יראה זרע ויאריך ימים. אחד שאין לו זרע ודאי לא ימותו בניו בחייו. יש כאן הבטחה. בניך לא ימותו בחייך, הבטחה שיהיה לך ילדים והם לא ימותו. תוריד דמעות ביום כיפור על פטירת נדב ואביהו, אומר הזוהר. תזכה לבנים, כי מלך הבנים הם מכל לא ימותו. תזכה לבנים, ולא רק תזכה לבנים, הם גם לא ימותו על פניך בחייך. רבותיי, עשו עבירה? אם עשו עבירה, מה יש לנו לבכות עליהם? עשו עבירה, שילמו מחיר. אם עברו כאן עבירה והם מתו בגלל עבירה, אז יש מחיר לזה. יש מחיר, הם מתו. אז מה אתה אומר לי לבכות עליהם? שהם יבכו על עצמם? אני צריך לבכות על פטירתם אם יש כאן עבירה? אלא מה? יש כאן נקודה מאוד מאוד דקה, שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, וילמלא שזה היה ביום הראשון לחנוכת המשכן, וילמלא שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, בכל מצב ונקדש בכבודי, או אתה או אהרון אחד מכם, נדב ואביהו נכנסו למצב שהביאו עשרה, ובגלל ונקדש בכבודי הם שילמו את המחיר. וכל אחד שואל את עצמו, למה בכלל צריכים למות? אחד צריך למות. מתי? ביום חנוכת המשכן. אומר הקדוש ברוך הוא, ונקדש בכבודי, בכל מצב אחד הולך. או משה או אהרון. עכשיו שנדב ואביהו הלכו, יודעים אנו שהם גדולים ממני וממך. מה מונח כאן? השאלה המתבקשת עוד יותר. הקדוש ברוך הוא עושה חשבון עם צדיקים. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. אבל דבר אחד יש לנו לשאול. למה צריך לעשות את זה בראש חודש ניסן? למה זה הזמן, זה המועד, שהקדוש ברוך הוא בחר להמית את נדב ואביהו? נכון, הביאו עשרה, אבל למה דווקא ביום הזה? מה הקדוש ברוך הוא רצה כאן? אז דבר ראשון, כותב הרשב"ם, ואחריו או לפניו גם הראש וגם החזקוני וגם דעת זקנים בעלי התוספות, כולם אומרים את אותו דבר. ויקחו בני אהרון, קודם שיצא האש מלפני השם, לקחו איש מחתכתו להקטיר קטורת לפנים על מזבח הזהב, שהרי קטורת של שחר קודמת לאיברים,
ונתנו בהם אש זרה אשר לא ציווה אותה משה ביום הזה, אף על פי שבימים אחרים כתוב בתורה בפרשת ויקרא ונתנו בני אהרון הכהן אש על המזבח, היום לא ציווה. ולא רצה משה שיביאו אש של אדיוט, לפי שהיו מצפים לירידת אש גבוה, ולא טוב היום להביא אש זרה, כדי להתקדש שם שמיים שידעו הכל, כי אש באה מן השמיים, לפי שהיה רוצה לקדש שם שמיים בירידת אש של מעלה. אשר לא ציווה אותם, לא שאמר להם לא לעשות, לא שמשה אמר לא, לא ציווה. אילו היו עושים את זה למחרת, לא היה בעיה, כי יש מצווה להביא מן האדיוט. היום חיכה משה רבינו שכל האש תרד מלמעלה. נדב ואביהו עשו דבר, והדבר שהם עשו זה רק דבר אחד, הביאו אש זרה אשר לא ציווה אותם. הם לא קיבלו ציווי. אתה רוצה לעשות דבר, שישאל בקשה את משה רבינו לעשות או לא, יש לך אבא, שאל את אבא שלך לעשות או לא. הם עשו דבר בלי להתייעץ, וחזל במקום אחד מכנים את זה שהם הורו הלכה בפני משה רבם. הם עשו את זה בלי לשאול את משה רבינו, זה נקרא בחינה של הורו הלכה בפני משה רבם. מה מונח כאן? מה היסוד הגדול שקרה כאן? למה הקדוש ברוך הוא כביכול פגע בהם דווקא ביום הזה? ולא רק שהוא פגע, מראשית אמר הקדוש ברוך הוא, ונקדש בכבודי ביום הזה של חנוכת המשכן, יסתלק או משה או אהרון. מה קרה? מה רצונו הקדול של הקדוש ברוך הוא דווקא ביום הזה, שחזל אומרים במסכת מגילה, ויהי ביום השמיני, אותו היום הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. כתיבה חוויי ביום השמיני, וכתיבתם ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ביום הגדול והנשגב הזה, היום שבו השלים הקדוש ברוך הוא את בריאת העולם, היום הזה היה סגירת מעגל. 2449 שנים המתין העולם ליום הזה, לראש חודש ניסן. ביום הזה זה היום הראשון שהקדוש ברוך הוא קרא לו ראשון, עד עכשיו ליום ראשון קראו יום אחד. אומר המדרש, לפי שביום הראשון הקדוש ברוך הוא היה לבדו בבריאה, אז הוא קרא לו ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. מתי השלים הקדוש ברוך הוא את בניין העולם? אומר המדרש בתחילת פרשת שמות, ביום שהקריב המקריב הראשון את הקורבן, והיה מקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב, ביום הזה הוא שלמה מלאכת הבריאה. הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ. רבותיי, אין לנו מושג בצער ובכאב של הקדוש ברוך הוא בסילוקם של נדב ואביהו. המדרש אומר, ארבע פעמים בתורה עוסקת התורה בהסתלקותם של נדב ואביהו. פעמיים בויקרא ופעמיים במדבר. מספרת התורה בהסתלקותם של נדב ואביהו ואומרת, בקרבתם לפני השם וימותו. בכל מקום הקדוש ברוך הוא מזכיר למה הם עשו את זה. למה? אומר המדרש, כדי לא ליתן פתחון פה לבני האדם לומר, מי יודע איזה חטא היה. חוזרת התורה ואומרת כמה וכמה פעמים, למה? בקרבתם לפני השם וימותו. התורה חוזרת ומדגישה, אוי ואבוי לך אם תחשוב יש משהו אחר. שום דבר, בהקריבם אש זרה, זה ולא יותר. אומר המדרש, במדברה בפרשה ב', אותו דבר בויקרא בפרשה ח', אומר המדרש, פעמיים כתוב לפני השם, ופעם אחת כתוב שהם מתו לפני אביהם. שואל המדרש למה? פעם אחת כתוב בדברי הימים, כתוב בפסוק, על פני אהרון אביהם, בכל פעם כתוב לפני השם. שואל המדרש, כל כך פעמים מתו לפני השם, פעם אחת לפני אביהם. אומר המדרש, ללמדך שקשה פטירתם של נדב ואביהו לפני הקדוש ברוך הוא, כפליים מהכאב שהיה לאהרון הכהן. אין לך מושג איזה צער היה לקדוש ברוך הוא באובדנם. וכל אחד שואל את עצמו, מה קרה? אז ישנה שיטה שגם רש"י מביא אותה, שאצל נדב ואביהו זה היה החטא השני. הקדוש ברוך הוא החזיק חשבון עוד ממעמד הר סיני. אומרת התורה, ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני מעניש אותם עכשיו, אני הורס את החג של כלל ישראל. עדיף להעניש אותם ביום חנוכת המשכן, שאז זה שמחה שלי.
שנאמר ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. מהו חתונתו? זה מעמד הר סיני. אמר הקדוש ברוך הוא, ולמה לא נענשו באותה שעה? הם חתו במעמד הר סיני ויחסו את האלוקים ויאכלו וישתו, למה הם לא נענשו אז? אומר המדרש, משל למלך שהיה מסיע את ביתו ונמצא בשושבינין דבר של לוגמיה, מצאו איזה שרח של שמצה. אמר המלך, אם אני אורגו עכשיו, הרי אני מערבב שמחת ביתי. למחר שמחתי בה, חנוכת המשכן, מוטב בשמחתי ולא בשמחת ביתי. כך אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני הורג את נדב ואביהו בשמחת התורה, מערבב את שמחת התורה. למחר שמחתי בה, חנוכת המשכן, לכן אני שם יעניש אותם, שנאמר ביום חתונתו ביום שמחת לבו. מה מונח כאן בכל היסוד הגדול? למה נענשו נדב ואביהו? למה הקדוש ברוך הוא לא העניש אותם אז והעניש אותם דווקא היום? נאמר שהם ראו את האלוקים, שואל האלשיך הקדוש, ראו את האלוקים, מגיע להם עונש קרת, אפשר למשוך את זה, למה צריכים להעניש אותם על המקום? ויחזו את האלוקים, הם לא קרה בהר סיני, כעבור כמה חודשים, מסיוון עד ניסן, כמה חודשים, 10 חודשים חלפו, הם קיבלו את העונש. חז"ל אומרים שגם יצחק אבינו ראה את הקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל, ותיחנה עיניו מראות. מתי ותיחנה עיניו מראות? בגיל 122. כמה וכמה סיבות דורשים חז"ל במדרש בפרשה סמכי, למה ותיחנה עיניו מראות? אחד מהשנם של נשות עשיו. אחד אומר שבעקידה מלאכים בכו ונכנס לו בתוך העיניים. בין הדעות שכתוב בחז"ל, למה הוא התעבר, אומרים חז"ל, בגלל שבשעת העקידה הקדוש ברוך הוא פתח את השמיים, יצחק הסתכל למעלה וראה את הקדוש ברוך הוא. ראה את הקדוש ברוך הוא, אמר, אם אני פוגע בו עכשיו, אומר המדרש, אני פוגע באברהם אבינו. אני אקרא את המדרש בראשית רבה סמכי. ותיחנה עינם מראות מכוח אותה ראייה בשעה שעקד אברום הובינו את יצחק בנו על גבי המזבח. תלה עיניו למרום והביט בשכינה. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני הורגו עכשיו, אני מכריע את אברהם או אבי. אלא גוזר אני שיחו עיניו, וכיוון שהזקין כהו עיניו, שנאמר ויהי כי זקן יצחק ותיחנה עיניו מראות. משה רבינו, כשהקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה, מיד ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוקים. הקדוש ברוך הוא נגלה ומיד הסתיר את הפנים. יצחק אבינו, אין לנו מושג בגדלותו, הביט כלפי מעלה, הביט בשכינה, והקדוש ברוך הוא אמר, הוא יענש על כך, אם אני הורג אותו, אין המשך של כלל ישראל. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? ותיחנה עיניו מראות. ראיתי בציוני, מביא אותו הילקוט הראובני בפרשת בראשית. איך יכול קין לפגוע בהבל ולהרוג אותו? מה פתאום? יבוא קין יכול לפגוע בהבל להרוג אותו, על מה ולמה? אומר הציוני בגלל סיבה אחת, שבשערה שירדה השכינה על הקורבן שהביא הבל, הבל הסתכל על הקורבן וראה את השכינה, ואז נגזרה עליו מיתה. אומר הציוני, מי תיקן את זה? משה רבינו תיקן את זה. משה זה ראשי תיבות של המילים, משה שת הבל, זה השמות. משה רבינו היה תיקון, כמו שהבל היה רועה צאן, גם משה רבינו היה רועה צאן. הבל הסתכל על הקדוש ברוך הוא בשעה שירד על הקורבן ולקח את הקורבן שלו, משה רבינו תיקן את זה. ברגע שהקדוש ברוך הוא קרא לו שם בלבת אש, מיד ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוקים. הוא לא רצה להסתכל, הוא חשש כדי לתקן את מה שהבל עשה אז באותו מראה. הקדוש ברוך הוא ליצחק אבינו העריך אף, הקדוש ברוך הוא משך את זה על פני כמה שנים. המראה שיצחק אבינו ראה בגיל 37, יצחק התעבר רק בגיל 122, שם כתוב ותיחנה עיניו מראות. 86 שנה גימטריה אלוקים, המתין הקדוש ברוך הוא עם יצחק אבינו. כאן על המקום, אומר הקדוש ברוך הוא, ויחסו את האלוקים, עכשיו לא, עוד 10 חודשים אני לוקח אותם. מוטב בשמחתי ולא בשמחת התורה. מה קרה כאן? מה התביעה הגדולה? מה? אין הכי נמי. אבל אתה רואה שקורה שהם נשארים בחיים? כתוב לא איראני אדם בחי, אבל זה לא על הרגע. לא על הרגע. אתה רואה שלא על הרגע, אתה רואה שיצחק אבינו המתין עם זה 86 שנה, אז אתה רואה שזה לא על הרגע. גם רע, הבל רע, וזה גם לא על הרגע. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מעריכה בחשבונות שלו, בעיתוי שלו, בזמן שלו, אתה רואה שהזקנים גם ראו, ועד המתויננים הם לא מתו. וגם נדב ואביהו ראו, וחיכו להם 10 חודשים.
הקדוש ברוך הוא יש לו את החשבונות שלו, מתי ואיך, כי לא איראני אדם בחי, יקבלו על זה עונש, ועיוור חשוב כמת, אבל מתי ואיך, הקדוש ברוך הוא קובע. רבותיי, מה? שמה? שהוא לא השתכל? לא ראיתי. רבותיי, אני רק רוצה עוד נקודה אחת לפני שאני הכנסתי לקדור את הקצוות. מצאתי מדרש פליאה, אולי אצל חלק בציבור זה לא יהיה מדרש פליאה. אני כשלמדתי אותו בחול המועד לא הבנתי מה הולך כאן. רבותיי, האם שמעתם מימיכם שיושבים שבעה רטרואקטיבית? אף אחד לא יושב שבעה שבוע לפני שהבן אדם נפטר. יש דבר כזה? אין דבר כזה. רבותיי, אני רוצה להקריא לכם מדרש בתחילת פרשת שמיני, מדרש מצמרר על מה שכתוב על פטירת נדב ואביהו. מדרש בתחילת פרשת שמיני, תנחומה אות א', אמר הקדוש ברוך הוא למשה להגיד לאהרון ולבניו, ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים, ומפתח ובפתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה. אמר להם משה לאהרון ולבניו, שמרו אבלות שבעה ימים לפני שתגיע לכם. אני מבקש מכם, אתם לא יוצאים מפה כל שבעת ימי מילואים, שבעת ימי המילואים, אתם יושבים כאן יומם ולילה, אף אחד לא יוצא מכאן, למה? עוד לפני שתגיע לכם אבלות. ושמרתם את משמרת השם, שכך שמר הקדוש ברוך הוא שבעת ימי האבלות לפני המבול. שנאמר, וינחם השם כי עשה את האדם והתעצב אל ליבו, ונעציבה אל האבל. שנאמר, ותהי התשועה ביום ההוא לאבל על ישראל, כי אמר העם כי נעצב המלך על בנו. הקדוש ברוך הוא לפני שהחריב את העולם במבול, והתעצב אל ליבו, ושבעה ימים היה הקדוש ברוך הוא באבלות על הסתלקותו של העולם. אמר משה רבינו לאהרון ולבניו, כשם שנתאבל הקדוש ברוך הוא על עולמו עד שלא הביא את המבול, אף אתם שמרו את ימי האבל עד שלא יגיע בכם. היו משמרים ולא יודעים על מה משמרים. אומר להם משה, אתם יושבים שבעה, הם לא יודעים על מי יושבים שבעה. אומר המדרש, שכבר אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, ונועדתי שמה לבני ישראל ונקדש בכבודי, מתקדש אני שם במכובדיי, והיה משה משמש כל שבעת ימי המילואים, הוא לא יכול לשבת שבעה, הוא כהן בעבודה עכשיו. הוא מתיירא לומר, שמא מידת הדין פוגעת בו, שנאמר ונקדש בכבודי, ולא עשה, אלא אמר לאהרון, שמרו שבעת ימי שבעת אבל שבעת ימים. אמר לו אהרון, למה? אמר לו, כך אמר לי הקדוש ברוך הוא, כי כן צוויתי, כיוון ששמרו שבעת ימי האבל, ובא היום השמיני, נכנסו נדב ואביהו להקריב, ופגע בהם מידת הדין ונשרפו, שנאמר, ותצא אש מלפני השם, ותאכל אותם וימותו לפני השם. בא משה ואמר לאהרון, הוא אשר דיבר השם למור בקרובה יקדש, והכן דיבר במדבר סיני, ונועדתי שמה לבני ישראל ונקדש בכבודי. וכן אמר משה לאהרון, העת שאמר לי בקרובה יקדש, חשבתי כי בי או בך ייפגע, ועכשיו אני יודע כי הם גדולים ממני וממך, וידום אהרון, היה לו הדבר לנחמה. רבותיי, בניו של אהרון ביחד עם אהרון, יושבים שבעה לפני שמתו. שואל רבנו בחיה, איזה דבר זה? יושבים שבעה לפני שמתו? אומר רבנו בחיה, כן. אדם לא יכול לשבת שבעה לפני שמת האדם, כי הוא לא יודע מתי הוא ימות. כמה פעמים הרופאים אומרים, אוט, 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 וברוך השם, הרופא מת, והוא ממשיך לחיות. הכל בסדר? אוט, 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 זה עניין של שעות ימים וזה וזה. קראתי פעם רחמון לליטלן בעיתון שקוראים לו גלובס. יש עיתון כזה של כלכלה. היה יהודי בהרצליה, שגר ליד איזה זקן אחד. זקן. ישיש ערירי, הוא ואשתו. נו, אז הזקן הזה קצבת זקנה, כמה לירות, חי ככה, בקושי שכר את עצמו. העורך דין גר לידו בווילה, הוא מאוד אהב את הזקנים. הוא בא לזקן, אומר, תשמע,
אתה בלי ילדים, רחמון לליסטן, אתה תמות, וכושי אתה מתפרנס מקצבת ביטוח לאומי, בוא, תחיה מה שנקרא לארג', קח כרטיס אשראי שלי, מה שאתה רוצה, אתה מעביר הכל על חשבוני. אבל דבר אחד, אתה רושם הדירה על שמי. אתה רושם על דירה על שמי, הכל על שמי, מה שאתה צריך אתה מנגב. קח את הוויזה, תעביר אותה איפה שאתה רוצה. נו, הבן אדם בן 75 עושה חשבון, מה הוא כבר יכול לחזות? 10,000 שקל בחודש, 20,000 שקל בחודש. כמה זה? 140 בשנה, תעשה חשבון כמה יחיה. 25 שנה, אני מכסה את הווילה, או נשאר רזרבות גם לנכדים. סגרו חוזה, התברר עכשיו, כותב העיתון גלובס, מה לעשות שהעורך דין נהרג בתאונת דרכים. נו, עכשיו הסכנים צריכים לעזור לאלמנה. נו, הוא חושב ככה, אופי מרוטוטות, הוא לא יודע מתי ימות, אומר רבנו בחיי. אבל הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מתי הוא עתיד להרוג אותם. בראש חודש ניסן, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אומר לכם, בראש חודש ניסן אתם הולכים, שם כבר לא תוכלו לשבת שבעה, כי בשבעת ימי המילואים אהרון משה רבינו הוא הכהן הגדול, אבל עוד מעט אהרון יהיה הכהן גדול, הבנים שלו הולכים לשרת, לא תוכלו לשבת שבעה. מתי יושבים שבעה? רטרואקטיבית, מחב ג' בחודש אדר, לא תצאו מפתח אוהל מועד, יושבים שבעה ברברס. שבעה ימים לפני הזמן יושבים שבעה. מתי קמים מהשבעה? ויהי ביום השמיני. קמים מהשבעה והולכים ללוויה. איפה ראיתם דבר כזה? איפה ראיתם דבר כזה? לא בגלל עזרה אשר לא ציווה אותם. עזרה אשר לא ציווה אותם. דבר אחד, הקדוש ברוך אומר, אתם יושבים שבעה עוד לפני שהתחיל שבעה, עוד לפני עזרה אשר לא ציווה אותם. הקדוש ברוך הוא יודע שזה עתיד להיות. הוא אומר, אתם יושבים כבר שבעה. משה בטוח שאהרון מת, הילדים שלו צריכים לשבת כי הם יהיו הכהנים הגדולים. בעצם לקחו את נדב ואביהו, כולם יושבים, חמישה אנשים יושבים שבעה, לא יודעים על מי. איזה מין דבר, מה הולך כאן? מה רצה הקדוש ברוך הוא? אני חייב שמישהו ימות ביום הזה. יושבים שבעה רטרואקטיבית. מה הולך כאן? הרי יש כאן משהו, הקדוש ברוך הוא רוצה כאן משהו. רבותיי, כדי להסביר את יסודם של דברים, ראיתי באוזניים לתורה, הוא כותב דבר נורא, בוא ותראה איזה צער היה לקדוש ברוך הוא מאובדן של נדב ואביהו, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אתם יושבים שבעה, שבעה ימים, כמו שאני ישבתי שבעה, שבעה ימים לפני המבול. אומר האוזניים לתורה, יוצא שהמשוואה שעושה הקדוש ברוך הוא לפטירתם של נדב ואביהו, שווה לחורבן העולם בדור המבול. שתבין מי זה נדב ואביהו, יושבים עליהם שבעה, שבעה ימים קודם, כמו שהקדוש ברוך הוא ישב שבעה ימים לפני החורבן של המבול. זה המשוואה שמתה הקדוש ברוך הוא לשים מול נדב ואביהו. תבינו על מה מדובר. רבותיי, כדי להבין מה הולך כאן, בוא נתחיל בסייעתא דשמיא, דבר נפלא ביותר, ואולי רק עוד שאלה אחת. חז"ל אומרים, מקור הדברים בזוהר בפרשת פנחס, שברגע שנדב ואביהו הסתלקו מן העולם, הנשמה שלהם עמדה לתיקון. היא חיכתה לתקן את בהקריבה מאש זרה אשר לא ציווה אותם. מי תיקן את זה? כותב הזוהר הקדוש בפרשת פנחס. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנו את קינתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. כותב הזוהר הקדוש בפרשת פנחס, ברגע שפנחס הלך להרוג את זמרי בן סלוב וכושבי בצור, פרחה נשמתו, ונשמת נדב והביאו נכנסו לתוך גופו של פנחס. כותב הזוהר, אז הגיע לתיקון נשמת נדב והביאו. כל אחד שואל את עצמו, בהקריבם אש זרה לפני השם אשר לא ציווה אותם, מה זה קשור עכשיו לתוך הנשמה של פנחס פתאום הם נכנסים? פנחס הביא אש? פנחס תיקן משהו? מה הקשר פנחס? הוא הרג את זמרי בן סלוב וכושבי בצור. מה הקשר של כושבי בצור וזמרי בן סלוב? מה זה קשור לנדב ואביהו? טוב, לאחר סדרת השאלות, בוא בעזרת השם נתחיל לסכם את הדברים ונראה כמה יספיק לנו הזמן. כדי להסביר את הדברים, הייתי רוצה להקדים הקדמה אחת, שאולי תפתח לנו פתח להסבר משהו במה שקרה כאן אצל נדב ואביהו. הברבנל כותב שהחטא העיקרי היה ששניהם ביחד לקחו קטורת והקריבו עזרה. אם אחד מהם היה לוקח, האבון לא היה נורא.
כי מעולם לא מצינו שניים שמקטירים קטורת. קטורת היא רק ביחיד. שניים זוגות לא מקטירים קטורת. אז האבון היה לא רק בגלל שהביאו עזרה, אלא שעשו את זה בזוג. קטורת מקריב רק אחד. פעם יחידה שעשו את זה בהמוני, זה אצל קורח. אין דבר שנעשה בזוגות. כך כותב אברבנאל. כדי להסביר מה מונח כאן, הייתי רוצה להשתמש ברעיון נפלא שמופיע בבית הלוי בפרשת כי תשא. הבית הלוי בפרשת כי תשא שואל מדוע התורה חוזרת כמדומני 18 פעמים כאשר ציווה השם את משה בפרשת פקודי. עושים את הכלי הזה כאשר ציווה השם את משה. עושים את הכלי הזה כאשר ציווה השם את משה. 18 פעמים חוזרת התורה כאשר ציווה השם את משה. שואל אבי סלוי, למה? תכתוב את כל הכלי כאשר ציווה השם את משה. כל כלי כאשר ציווה השם את משה. כאשר ציווה השם את משה, מה זה? בשביל מה התורה כותבת? הרי כל מילה בתורה, כל הלכות שחיטה, לומדים ממילה אחת וזבחת. אז התורה כאן חוזרת כל פעם כאשר ציווה השם את משה. שאלה נוספת שהוא שואל, פרה אדומה תבוא האם ותקנח צועת בנה. איך פרה אדומה מחפרת על חטא העגל? תבוא פרה אדומה מחפרת על חטא העגל, איך זה בא לידי כפרה? דבר נוסף הוא שואל, כתוב בחז"ל שהמשכן מחפר גם הוא על חטא העגל. מה המשכן? אומרים חז"ל, הבאנו את זה כבר כמה פעמים. ויקל משה את כל עדת ישראל, אומרים חז"ל, תבוא קהילת משה ותכפר על קהילת אהרון. תבוא קהילת משה שנאמר ויקל משה ותכפר על ויקלו עם על אהרון. יבוא זהב שבמשכן, התרומה הראשונה שהקדוש ברוך הוא כותב פרשת תרומה, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם זהב הכסף ונחושת, יבוא זהב של המשכן ויכפר על הזהב של העגל. יוצא שהמשכן זה הכפרה על חטא העגל. שואל הבית הלוי, איך המשכן מהווה כפרה על חטא העגל? ביור נפלא שאומר הבית הלוי, ביור מפורסם מאוד, אומר הבית הלוי דבר אחד, חטא העגל בעצמו לא היה חטא נורא כל כך, אלמלא זה שהלכו ועשו את זה בלי חור ובלי אהרון הכהן. עם ישראל, הסברנו את זה כבר כמה פעמים, פתאום מוצא את עצמו במדבר בלי משה רבינו. במצב היום ונורא, בלי משה רבינו. אז מה הם עושים? הם חס וחלילה לא חיפשו עגל שיניג אותם. הם חיפשו דמות מקשרת בינם לבין הקדוש ברוך הוא. כמו שמדבר הרמב"ן בהרחבה. לכן הם בחרו את השור, כי פני השור משמאל לארבעתן, ולכן עשו אותו בזהב, שזהב צבעו אדום ומידת הדין. ולכן כל מה שהוא מדבר על המדבר, הם רצו דמות המקשרת בינם לבין הבורא יתברך. אומר הבית הלוי, הכל בסדר גמור. יש לכם רעיון מצוין לעשות דמות המקשרת, אבל יש מנהיגים לדור. יש מנהיגים. לך, מי בא דברים? ייגש עליהם. הנה אהרון וחור. במקום ללכת לשאול אותם אם לעשות דמות המקשרת, מה הם עשו? את חור ו70 מסכנים הם הרגו. באו לארון, אמרו לו, תשמע, אם אתה עושה טוב, אם לא, אנחנו הורגים גם אותך. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אמר אהרון, מה, יהרגו גם אותי, יקוים בהם אם יהרג במקדש השם כהן ונביא, אין תקומה לעם ישראל. מסר נפשו כדי לעשות את העגל. אם הם היו שואלים, היה האבון פחות יותר, אומר הבית הלוי. מה היה שורש האבון? אחד, הם עשו דבר שהשכל אומר לעשות, אבל לא נצטוו לעשות. ההיגיון אומר, אין מנהיג, צריכים דמות מקשרת. השכל אומר, אבל לא נצטוו. אז מה התיקון? פרה אדומה זה התיקון. פרה אדומה, אין בו שום שכל. רק כך ציוו אותך לעשות. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי. היגיון אין. הכל עובד שם הפוך על הפוך. הפעלת את השכל בלי ציווי, עכשיו תעשה ציווי בלי שכל. בא פרה אדומה שזה ציווי בלי שכל, מחפר על חטא העגל שזה שכל בלי ציווי. אומר הבית הלוי, היות והחטא המרכזי בעגל היה שהם עשו עגל בלי שנצטוו, אז מה התיקון? 18 פעמים כותבת התורה, כאשר ציווה השם את משה, הוא עשה אהרון כי השם ציווה, הוא עשה מזבח כי השם ציווה, הוא עשה כרובים כי השם ציווה, כל דבר. למה? לתקן את חטא העגל. מה היה חטא העגל? עשו דבר שהשכל אומר, השכל אומר, אבל לא נצטוו. אלה דברי הבית הלוי. רבותיי, הקדוש ברוך הוא ממתין 2449 שנים. הקדוש ברוך הוא ממתין לרגע להשלמת העולם. השלמת העולם הולך להיות הרגע.
זה הרגע שבו הקדוש ברוך הוא ממתין לקרוא ליום הזה יום ראשון. עד עכשיו איך קוראים ליום הזה? יום אחד. מתי משלימים את העולם? העולם מושלם ברגע והמקריב ביום הראשון, נחשון בן עמינדב למטה יהודה. אומרים חז"ל, אם הוא קורא ליום הראשון יום אחד, היה צריך לקרוא ליום השני יום שניים. הוא לא קורא לו יום שניים, הוא קורא לו יום שני. אז למה ליום הראשון לא קוראים ראשון? אומרים חז"ל, כי הקדוש ברוך הוא היה בו אחד. מתי הקדוש ברוך הוא השלים אותו? השלים אותו ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות משכן, ועל כל ציווי כותב הקדוש ברוך הוא, כאשר ציווה השם את משה. זה התיקון לחטא העגל. מה קורה ברגע שמתקנים את חטא העגל? ויהי ביום השמיני הולכים להפעיל את המשכן, שזה סיום בניית העולם. יום שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כי יום שנבראו בו שמיים וארץ. מה עשו נדב ואביהו? ויביאו אש זרה אשר לא ציווה אותם. כל מה שאני עושה את המשכן 18 פעמים, אני אומר אשר ציווה השם את משה, כי זה התיקון לחטא העגל. מה מגיע כאן נדב ואביהו והקריבם אש זרה אשר לא ציווה אותם? אז פגמתם בכל בניין המשכן. המשכן כולו נבנה כאשר ציווה השם את משה. איך אפשר לקחת משכן שכל מטרתו לתקן את העגל שעשו דבר שלא ציווה אותם, ולהביא אש זרה אשר לא ציווה השם את משה? בזה לכאורה לפגוע בכל תשתית המשכן. אז מה חשבו נדב ואביהו? הם לא ידעו מה הם עושים. בא ספר ישועות מלכו ואומר דבר נפלא ביותר. כתוב במדרש, וידום אהרון. שואל המדרש, וכי מה היה לו לומר? וידום אהרון, למה, מה יש לך משהו להגיד? הם הקריבו אש זרה, שילמו מחיר. היה לו לומר, אומר המדרש, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. לאהרון יכל להגיד, ריבונו של עולם, כתבת בתורה, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. מה ענית לי? מה התשובה? מה התשובה על זה שנדב ואביהו מתו? אומר בעל ישועות מלכו, כתוב במדרש, תנחומה בפרשת תזריע, שאלתון וסרופוס הרשע את רבי עקיבא, איזה מעשים גדולים יותר? של בני אדם או של הקדוש ברוך הוא? הביא לו רבי עקיבא שיבולים ואוגות שנתחנו אחרי פסח. הביא לו את זה ואמר, מה יותר טוב? הקדוש ברוך הוא נותן שיבולים, בני אדם עושים אוגות, מה יותר טוב, שיבולים או אוגות? ודאי שאוגות. הקדוש ברוך הוא נותן שיבולים, אנחנו לוקחים אותם, טוחנים אותם, לשים אותם, בסוף נהיה אוגה שנתחנה אחרי פסח. אז איזה מעשים יותר טובים? של הקדוש ברוך הוא או שלנו? ודאי שלנו. שאל אותו אם ככה, שאל אותו נוסופוס הרשע, תגיד לי, אם הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אנשים מהולים, למה הוא לא מלכתחילה מראה אותנו מהולים? למה נתן לנו לעשות ברית מילה? אמר לו רבי עקיבא, מאותה סיבה. אמר לו רבי עקיבא שהמילה וכל יתר המצוות ניתנו לנו לצרף בהם את הבריות. יוצא שהקדוש ברוך הוא נתן לנו גוף, וביום השמיני מה הוא אומר? תעשו חלק משלכם. מה החלק? תמולו. אומר הישוע סמלקוי, וידום אהרון. מה אהרון יכל להגיד לו? ריבונו של עולם, הם הסתכלו מה עושים ביום השמיני. מה עושים ביום השמיני? נולד ילד, מה עושים ביום השמיני? מול בשר עולתו. אם היית רוצה שיהיה אדם מהול, היית בורא אותו מלכתחילה מהול. מה עשית? הבאת אותו עם עורלה ואמרת לו למול. יוצא של הבריאה עצמה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? הקדוש ברוך הוא נתן ילד, אבל הוא רוצה שימולו אותו. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה מעשה בני אדם ביום השמיני. אומר המדרש, וידום אהרון, מה הוא יכל להגיד? הוא יכל להגיד הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. כמו שילד מלאים אותו ביום השמיני כי צריך התערבות של בני אדם, גם כאן יש משכן, אז האדם מביא מן האדיוט אש. לכן הוא מביא אש מן האדיוט, כמו שהאדם מל את עצמו ביום השמיני. היה לו מה לומר. למה התשובה הזאת לא הייתה מתקבלת? אומר הישוע סמלקו, כל זה רלוונטי במהלך השנה. זה לא רלוונטי ביום הראשון לחנוכת המשכן. למה לא רלוונטי? אומר המדרש, ולמה נקרא היום הראשון יום אחד? כי בו היה הקדוש ברוך הוא לבדו בבריאה. שלא יאמרו, אומרים המדרשים בראשית רבה פרשה א', הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מיכאל מותח בדרומו וגבריאל בצפונו והקדוש ברוך הוא באמצע.
אלא אנוכי השם עושה כל נוטה שמיים לבדי. יום אחד, ביום הזה אני לבד. אם ביום הראשון לחנוכת המשכן והיא ביום השמיני, הייתה בו שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום שנבראו בו שמיים וארץ, ביום שנבראו שמיים וארץ, איזה יום היה? והי ערב והי בוקר יום אחד, שלא יגידו גבריאל בדרומו ומיכאל בצפונו. אני לבד. הקדוש ברוך הוא רצה להוריד אש לבד מלמעלה, בלי התערבות. לכן ברגע שהם התערפו, וכביכול הביאו אש זרה אשר לא ציווה אותם, הם פגמו ביום אחד שתוקן ביום הראשון. והמקריב ביום הראשון זה התיקון ליום אחד. ברגע שהם הביאו את החלק שלהם, הם פגמו במה שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה אחד, רק אני לבדי מביא אש. כי זה התיקון לוי ערב ואי בוקר יום אחד. אם ככה הבנו מה הולך כאן, מה היסוד של נדב ואביהו. נשאלת השאלה, אם זה מה שהקדוש ברוך הוא העניש אותם, למה נבחר דווקא אותו יום? עונה המגיד מדום לתשובה, ואותו תשובה תמצאו גם כן בספר תורה תמימה, אבל הוא עונה בקיצור בלי משל, והמגיד מדובנה ודבר עם משל. אומר המגיד מדובנה משל למה הדבר דומה. היה מלך אחד שבנה עיר מאוד משוכללת, עיר שנוסעים בה עם רכבות תת-קרקעיות, אין בה מכניות, אין בו זיהום אוויר, עיר מדינה עם ריאה ירוקה, אין מכוניות. המכוניות מתחת לאדמה, חוטי חשמל מתחת למה, חוטי טלפון, אין, אתה רואה מולך רק ציפורים ועצים. משהו פסטורלי בין הבתים, עוברים נערות עם ברבורים, משהו. המלך כדי להשלים את הקמפוס הזה, כותב המגיד מדובנה, כדי להשלים את הקמפוס, רצה להביא לעיר, למדינה הזאת, רופא שאומרים עליו, שכל חולה שמגיע אליו יוצא בריא. אין אחד שנכנס עם בעיה, לא יוצא בריא. אחד בא, אם יש לו קולסטרול, נותן לו משהו, מסדר לו את הקולסטרול. סוכר, מוריד לו את המלח, מעלה, בקיצור, הכל יודע לסדר. הרופא הזה לוקח $1,000,000 לחודש משכורת. אמר המלך שווה. שווה, בנתי פה כזה מדינה, עם אגם ברבורים, עם ידי הכל, משהו. אתה מזמין בטלפון, מביא לך עד הבית, אתה לא צריך ללכת לסופר אפילו. משהו יוצא מן הכלל. שאנשים יחיו פה עד 120 שנה. מה, ימותו לצעירים בגיל 50-60? נעשה משהו, יחיו פה עד 120 שנה. אמר לרופא, בוא אצלנו. אמר, שמע, אני $1,000,000 לחודש. אומר, לא בעיה. לא בעיה, תבוא אצלנו $1,000,000. הביא אותו קבלת פנים בנמל התעופה. מאות אנשים, כל שרי ממשלה, מגיע הרופא מספר אחד בעולם. תוך כדי הקבלת פנים, פתאום אחד השרים אומר, איי, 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 החזה, החזה, צורק החזה. קיצור, נפל על הרצפה. בא הרופא, צק על הרצפה, עושה עיסוי, או, בא, בצ'ימפן. אחרי 5 דקות, מתהפכים לו העיניים, זיכרונו לברכה. שום דבר, מכסים אותו עם תלית, והוא כבר מיד כותב תעודת פטירה. המלך בא, עובר, תגיד, $1,000,000, אתה עולה לדקה $4,000. רק נחת מהמטוס, אפילו אחיה, כל אחד מתחיל בעצולה, נותן מכת חשמל, מוציא אותך מזה. מה קרה לך? אתה אומר, זה עבודה. אומר לו המלך, באמת, אני מצטער מאוד, זה שר בכיר אצלך, לא נעים. אבל באמת, אני אומר לך בסוגריים, אני שמח שזה קרה. אומר לו המלך, אני מביא אותך, אתה שמח שאנשים מתים לי פה? אומר לו, לא, אני רוצה להגיד לך, קראתי בעיתונים, מה כתבת, מי מגיע לפה? הודעה מטעם הממשלה, מגיע הרופא שאף אחד לא חולה אצלו, כולם בריאים. קראתי את זה, הזדעזעתי, אמרתי, הרסת את המדינה שלך. נתת כותרת שכל אחד נהיה בריא אצלו, אתה יודע מה תהיה התוצאה? כולם יאכלו ויסקי, ישתו ויסקי בבוקר, יאכלו על הבוקר כל אחד 4 פרוסות של, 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 של קרמשני, בצהריים יאכלו לי כולם שניצל 7 שכבות. וצ'יפסים וכל הדברים הטובים שמחזקים את הקולסטרול בדם, מהם פורט שוסף, כולם ימותו לי פה כמו ברווזים. מתי אני לוקח אחריות? אם אדם בא אצלי מגיל 18, פותח לו כרטיס, כל חצי שנה בדיקה דם, מסתכל אם זה עובר את האמצע, נותן לו תרופה, מזיק קצת הסוכר, מלא קצת המלח, דוחף את הקולסטרול ימינה, נותן לו לאכול חסה שנשארה מפסח במשך כל השנה. נותן לו, יעשה ג'וגינג, אוכל גזר עם סלרי, נותן לו תוכנית עבודה. אם על זה תוכנית עבודה, מה חשבת שיוכלו לי פה כמו פרות וישארו בריאים? אין דבר כזה. לכן טוב שהוא מת, עכשיו אני אכנס מסיבת עיתונאים ואני אודיע לכולם, אני רופא, אבל שלא תחשבו שעכשיו במקום קפה אתם שותים ויסקי.
ובמקום לאכול גזר, תאכלו לי עכשיו סטייק מספר 8. אין דבר כזה. אני אתן לכם סדר עבודה, תתחילו לעבוד. עד כאן משל נפלא של המגיד מדובנה. אומר המגיד מדובנה, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, ונקדש בכבודי, אל תכבי בכבודי אלא במכובדי. אני אקח את אחד מכם ביום חנוכת המשכן. למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא מקדש ומשכן, אמרנו בהגודל בליל הסדר, לא לפני הרבה זמן. הוא בנה לנו, הביאנו לארץ ישראל, הוא בנה לנו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. בית הבחירה, המשכן, הוא מקום שמביאים קורבנות לכפרת עוונות. אם בני אדם יודעים שיש אפשרות לכפר עוונות, אין להם בעיה לעשות עוונות. אם יודעים שאפשר לכפר עליהם, אז מהר עושים עוונות. במקום שיודעים שאין כפרה, שם נזרים. בארץ ישראל מעלימים מס הכנסה, באים לפקיד, נותנים מעטפה, מוחקים. בארצות הברית תופסים אותך מעלים מס, אתה נכנס ל-30 שנה לכלא. אתה נכנס ל-20 שנה, שם אף אחד לא מעיז להעלים מס. אין לתת לזה פקיד משהו. אין דבר כזה. בישראל אתה מכיר את ואנונו, מכיר את מושקובית, תיתן לו, תיתן לה הוא. ברוך השם, אילו ואילו בצ'יקשוק מצ'קשקים. מסדרים את זה. אבל אם אתה יודע שתופסים אותך 30 שנה, אתה תפנים. אומר, עזוב, לא רוצה שחור, נכון, כתוב שחורה אני בנבא, אבל הכל אצלי בלבן. לבן? אבל אני אגיד, תשמע, לבן היה לבן הארמי, מה אתה מתחיל עם זה? אומר, עזוב, עדיף לי שחורה אני בנבא, לבן, לבן, אבל לא שחורה, לא רוצה שחור. למה? אני יודע מה קורה. אבל אם אתה יודע שאתה יכול לחפר על העוונות על ידי קורבנות, תתחיל לזלזל בקורבנות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר למוישה רבינו, המשכן יחנך, אבל ביום שיחנך המשכן ונקדש בכבודי, אני אבוא חשבון או איתך או עם, עם, עם אהרון הכהן. למה? יגידו שאם הקדוש ברוך הוא בא בחשבון, עם משה רבינו ועם אהרון הכהן, ילמדו איזה פחד ומורה יש מהדין. זה יכניס פחד ומורה בעם ישראל, ושווה סילוקם של צדיקים שיתקדש שם שמיים. אם ככה, נוכל להבין מה התיקון של נדב ואביהו. נדב ואביהו, הם הביאו את הפחד והמוירו בעם ישראל. נדב ואביהו מתו בלי ילדים. לנדב ואביהו אין המשך. אילו היינו זוכים ונדב ואביהו היו חיים, היינו אנחנו נראים אחרת, כל הרוחניות שלנו הייתה אחרת. אם נדב ואביהו זוכים להניג אחרי משה ואהרון, אנחנו היינו היום דור אחד קודם. אנחנו היינו יכולים להיות בדורו של הרמב״ם, היינו יכולים להיות בדורו של אבס יוסף, כי היינו יותר מרוממים. נדב ואביהו הסתלקו, הירידה הייתה תהומה ממשה רבינו ליהושע. פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. ירדנו בבת אחת. אותם שניים שזכו לעלות להר סיני אינם, הנפילה שלנו נפילה עצומה. ביום הכיפורים מי שבוכה עליהם ומבין את ההפסד הרוחני שעם ישראל הפסיד בהסתלקותם של נדב ואביהו, מבטיח לו הקדוש ברוך הוא, נדב ואביהו מתו בלי בנים, אבל אם אתה מוריד דמעות על אותם קדושים שהלכו לעולמם כדי שיכנס מורב הפחד בעם ישראל, מה התשלום? תזכה שיוקיים בך ושר אבוניך וחטאתך תכופר. תזכה אתה לבנים ותזכה שלא תקבור אותם בחייהם. הם לא זכו לבנים כי שמי נתגדל על שמם. אם אתה בוכה על אובדנם, מה שהם לא זכו אתה תזכה, כי אתה מבין מה הפסיד עם ישראל. זוהי המעלה הגדולה של נדב ואביהו. רבותיי, נבין מה שכותב הזוהר. ברגע שפנחס הלך להרוג את זמרי בן סלו וקוסבי בצור, נכנסה בהם נשמת נדב ואביהו. שואל הרמה מפנו במאמר חיקור הדין, למה? למה שם הם באו לתיקונם? אומר הרמה מפנו דבר נפלא. מה כתוב כאן? נדב ואביהו אש זרה אשר לא ציווה אותם. נשאלת השאלה, מה זה לא ציווה אותם? אמרנו, יש לך משה ואהרון, לך תשאל שאלה. למה אתם לא שואלים שאלות? מותר, אסור, לא הלכו, החליטו לבד. כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, בשעה שזמרי בן סלוע הביא את כוסבי בצור למשה רבינו ואמר, זו מותרת או אסורה? תפס אותה בבלורית. זו מותרת או אסורה? הוא שואל את משה רבינו. ואם תאמר אסורה, בת יתרו מי יתיר לך, גם היא מדיינית. אומרים חז"ל, אנדרלמוסיה נהייתה שמה. משה רבינו לא רצה לענות כדי שלא יגידו שעל כבודו הוא דורש. הלך זמרי בן סלו ולקח את כוסבי בצור ונכנס איתה לאוהל. בא פנחס
למשה רבינו ושואל, תגיד משה, הבועל הרמית, מה עושים איתו? אמר לו משה, אני לא יודע. אמר לו פנחס, למדתנו ברידתך מנהר. הבועל הרמית קנאים פוגעים בו. אמר לו משה, אתה צודק. קריינה דאיגרת איהו לעבר פרוונקה. כך מהר לך תהרוג אותם, אתה השליח. שואל הרמה מפנו, בשביל מה הוא הלך לשאול? בשביל מה הוא הלך לשאול? למדתנו ברידתך מנהר. הבועל הרמית קנאים פוגעים בו. לימדת אותנו שבועל הרמית קנאים פוגעים. שמעתם פעם קנאי שהולך לשאול? בא אתה רואה אחד שמרביץ לאבא שלך. רגע, אני אשאל אם המשטרה מרשה להרביץ להם חזרה. תרביץ להם, שבור את העצמות, אחרי זה תדון מה לעשות. מרביצים לאבא שלך, אתה הולך לשאול שאלות, מה לעשות? זה קנאי? קנאי שהולך לשאול שאלות הוא לא קנאי. אז מה אתה הולך לשאול שאלות? אומר הרמה מפנו, נכנסו בפנחס לשמת נדב ואביהו. אמרו נדב ואביהו בגלגול הקודם, הבאנו אש אשר לא ציווה. לא הלכנו לשאול. עכשיו אנחנו יודעים את ההלכה והולכים לשאול. למה? לתקן את מה שלא ציווה. כאן אנחנו מתקנים את זה. אומר הרמה מפנו, זה לא נגמר כאן. איפה זה נגמר? פנחס הרי לא מת. הנה, נותן לו את בריתי שלום. עד איפה זה נמשך? אליהו הנביא. אליהו הנביא בהר הכרמל אומר לנביאה הבעל ונביאה אשרה, קחו אתם פר, אני פר, תשחטו, שימו על המזבח. ואש לא תביאו. אף אחד לא מביא אש. מאיפה תבוא אש? מן השמיים. למה? כאן חייב אליהו הנביא לתקן את האש זרה שהביאו נדב ואביהו. נדב ואביהו אש זרה אשר לא ציווה אותם. מה קרה? נתמעט כבוד שמיים. אומר אליהו, הוא פנחס, הוא נדב ואביהו, עכשיו אתם לא מביאים אש. שוחטים ושמים. מאיפה תבוא אש? מלמעלה. תבוא אש מלמעלה, ומה כולם יצעקו? השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. כאן יחזור בחזרה התיקון לבניין השלם של המשכן, שיתערר בעקבות המעשה הזה של הבאת אש זרה. כל אדם שמוריד מעות על פטירתם של נדב ואביהו, קוראים את הפרשה הזאת, שנבין מה גדולים היו האנשים. יזכנו הקדוש ברוך הוא ללמוד ממעשיהם ומדרכם, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.